מגי בר, קוסמטיקאית כבר 33 שנה מהערבה, עובדת בעזרת מכשיר אינפרה-ישראלי להורדת שיער ולטיפול בשלל בעיות כמו פטרת ציפורניים, פיצי אקנה, פיגמנטציה בעור, ועכשיו גם נגד טפיל הלשמניה. עם כל הצניעות של מגי, מדובר כאן כנראה בתגלית עולמית. המשרד להגנת הסביבה מזהיר, זבוב החול שמדביק בשושנת יריחו, שימו לב, מתפשט בתקופה האחרונה, גם לאזורים שאליהם לא הגיע בעבר. לפני שנתיים נעקצתי על ידי יתוש. זה קרה בבית, ששכבתי על הרצפה. ממש הרגשתי את העקיצה, אפילו ראיתי את היתוש או אחד דומה לו. הלישמניה, או בשמה היותר עממי, שושנת יריחו, זה מסוג הדברים שנתקלתי בהם המון כאן. זה טפיל שיש לו מחזור חיים מסובך. הלישמניה נמצאת בדם של הגרביל או של המכרסם, ונמצאת בבלוטות הרוק של הזבוב החול הפלבוטומוס. הזבוב הזה קופץ לגובה לא רב, לגובה כזה של ילד, ולכן רוב הנפגעים הם ילדים. חלק מהקיצות הם בפנים, ובעיקר כשזה נוגע לילדים או לנשים, הדבר הזה מאוד משמעותי. אני הייתי בהיריון עם הילד השלישי שלי, וגיליתי שפצע שמתחיל לי על הפנים זה בעצם לשמניה, והרופאים לא יכלו לטפל בי כי הייתי בהיריון, ואחרי זה היא אישה מניקה. הפצע בעצם היה ממוקם פה, מתחת לעין, הוא היה על הפנים, והוא היה גדול, מאוד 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 הפריע לי. מה בעצם הטיפול, פרופסור, אם בכלל? הטיפול הוא בעייתי גם, הטיפול הוא או משחות שהן לא כל כך יעילות בדרך כלל, או הזרקות לשולי הפצע, שזה משהו לא נעים וקצת כואב, במיוחד כשמדובר בילדים כמובן. צלקת אגב זה חלק בלתי נמנע מהעקיצה, או שאפשר בעצם למנוע את הצלקות בסופו של הטיפול? אם נעקצת ולזבוב החול יש לו את הטפיל, אז כבר זה הולך לקרות חד משמעית. אני נסעתי לרופא, לבאר שבע, וכשהוא ראה את הפצע שלי, הוא אמר לי שהוא חושב שיצטרכו לעשות לי הזרקות, שיזריקו לי לתוך הפצע סטרואידים, ואני לא אוכל להעניק. ובעצם כל הנסיעה חזור, היה לי מאוד קשה לחשוב על איך אם אני אפסיק להעניק, מה אני אעשה. אז הייתה לי חברה מחצבה שאמרה לי שמגי מטפלת בלשמניה עם המכשיר שלה, ובעצם זה לא מפריע שאני מניקה. אז אביתר היה בן חודש. וככה באתי אליה. את טיפול הלשמניה גיליתי ממש במקרה. הגיעה אליי בחורה, נערה, בת 16, והיא הגיעה לטיפול הסרת שיער. איך שראיתי אותה, שאלתי אותה מה קרה למצח, היה לה פלסטר על המצח, ושאלתי אותה מה קרה למצח. אז היא אמרה, אוי תעזבי, זאת שושנה, גם האמא שלה אמרה, זאת שושנה, אנחנו לא מצליחות לטפל בה כבר 3.5 חודשים, הלכנו לכל הרופאים, לכל רופאי העור, לרופאי המשפחה, למרפאים טבעיים, לבתי מרקחת, לבתי טבע, לא מצאנו פתרון לשושנה. ביקשתי לראות את הפצע. הנערה הסירה את הפלסטר מהמצח, וראיתי עיגול של פצע מוגלתי מאוד, והנערה אמרה לי, אני אתן לך לגעת בי בתנאי שלא תגיעי לי בפנים, כי מאז העקיצה, הפנים כואבות לי עד למטה, עד הדקולטה, הכל כואב לי. אוקיי, שאלתי אותה אם היא תסכים שאני אטפל בה באינפרה. אז האמא אמרה לי, תשמעי, כל דבר שיעזור לה ולא יזיק לה, אנחנו מוכנים. ביקשתי מהנערה להגיע למחרת. כעבור 24 שעות מיום הטיפול הראשון. למחרת היא הגיעה אליי, אני לא אשכח את זה, כי היא נכנסה בדלת, פתחה את הדלת ואמרה לי, מצידי תצבטי אותי, כלום לא כואב לי יותר. ואז אני צעקתי, אמרתי, יש, מצאנו משהו. אני חושבת שתוך 2-3 הייתי אצלה, כבר ראיתי שהפצע עומד להתייבש. נכון שזה לא אומר שהוא היה נראה באותו רגע טוב, אבל כבר ראיתי את הכיוון שהולך להתייבש, שהוא מת הפצע, והמשיכה לטפל בו ולטפל בו. וגם לטפל בעור שלי, שיחיה את עצמו, שיהיו את שכבות עור,
בעצם הצלקת היא, אני אפילו לא העזתי לפנטז שככה זה ייראה. במכשיר הספציפי הזה אני מצליחה לייבש את הפרוטוזאה. הפרוטוזאה היא זחל, קדמונים שגדל בתוך עקב העקיצה, מועבר לאור, ואני מצליחה לייבש אותו, לפרק אותו למעשה, מהחלבונים שהוא מורכב, ואז אני מתחילה בעצם לטפל בפצע עצמו. להבריא את שכבת האור עד ממש הצלחתי בטיפולים להעלות את רקמות האור. שכבה אחרי שכבה, הגיעו אליי מטופלים עם מכתשים. כשהמכתש עדיין מוגלתי ורטוב ופעיל. הצלחתי בעזרת האינפרה לייבש את המכתש הזה, ובעזרת טיפולים ממושכים הצלחתי להבריא את האור ולהביא אותו למצב של כמעט ולא רואים צלקת. לא רואים את המכתש הגדול שרואים בדרך כלל מעקיצת זבוב הלשמניה. אם מטופל או מטופלת מגיעים אליי קרוב לזמן העקיצה, זאת אומרת שבועיים, חודש, אז הטיפול קצר יותר. יש שמגיעים אליי אחרי 9 חודשים או שנה, האור כבר עם נזק גדול מאוד, ואז אני צריכה לטפל טיפול ארוך יותר. קודם כל, להיפטר מהלשמניה, מהטפילים שיש בתוך האור, ורק אחרי זה אני מתחילה לטפל בפצע ולרפא את שכבת האור שניזוקה. עברתי סדרה של 4 או 5 טיפולים. לא הופיעו לי אצלי באיזשהו שלב, אחרי הטיפול לא הופיעו אצלי המוגלה, זה היובש הזה, כזה מין יובש מוגלתי כזה, נעצר, כל הזמן היה בור, כל הזמן היה בור. הגירודים ירדו. האמת לא האמנתי, הייתי סקפטי בהתחלה, לא האמנתי שזה עוזר או קורה. מרגע שגיליתי את התגלית, זה נפוץ מיד בכל האזור, פניתי לחברה, החברה כמובן היא גוף גדול יותר ומוסמך יותר. לי קשה מאוד להגיע לגופים הגדולים ולעולם הרפואה, והם פנו בדרכים מקובלות לוועדות, וכרגע זה נמצא בשלב של מחקרי. המכשיר מאובטח עם 19 תקני בטיחות ארציים ועולמיים. המכשיר מאוד בטוח. הטיפול עצמו לא כואב, הוא לא משאיר סימנים, אין תופעות לוואי, הוא לא מסוכן, הטיפול הוא על הפצע, וגם לא כואב למטופל, ואז נוצר מצב שהם חוזרים לטיפול כמה שצריך לעשות. אחרי שסיימתי אני עם הפצע שלי, ראיתי על הבן הקטן שלי, על אביתר, 4 פצעים על המצח, שישר זיהיתי שזה לשמניה, ואפילו לא הלכתי לרופא. הלכתי ישירות למאגי, והיא טיפלה בתינוק שלי במסירות, ועשיתי את מה שהיא ביקשה ממני לעשות, והגעתי אליה בזמנים שהיה צריך להגיע, ובאמת גם אצל אביתר, במצח, הצלקות הן מזעריות ביותר, והטיפול עבד בצורה מיידית. כי איך שהתחיל הפצע ידעתי ללכת למאגי, אז זה עשה את זה גם הרבה יותר מהר. מה שאצלי לקח כמה חודשים, כי הגעתי אליה בצורה מתפתחת יותר, אצל אביתר זה היה ממש עניין של שבועות. אני עובדת עם חיילים שנעקצו, שמגיעים אליי מפה לאוזן. אני יודעת שאין פתרון אחר, אז הם באים אליי. אני עובדת עם נשים בהיריון ותינוקות, שגם להם אין פתרון, אז הרופאים מפנים לחלופות. אבל מגיעים אליי גם מאזורים צפוניים בארץ שנעקצים, מגיעים מאזור עפולה, חדרה, רחובות, מאזור של נאות הכיכר, מאזור של רמת נגב, הרבה עקוצים. לדעתי, אם היה דבר כזה בזמני, בזמן שהייתי רופא בערבה, הייתי משתמש בזה. בביטחון מלא, כולל הבת שלי, כולל לי עצמי. אני מקווה שהתהליך הזה יתפתח מבחינה רפואית ויקבל הכרה, ונוכל להעביר את השיטה בכל הארץ, אולי אפילו גם בעולם. אני יודעת על מקרים של 100,000
עקוצים בשנה מדווחים, למשל ברזיל, 400,000 מדווחים בשנה כעקוצים. אני עובדת בערבה ובאילת. אני מטפלת בהרבה אנשים, אני חושבת שטיפלתי בסביבות 100 אנשים עקוצים, כולם בהצלחה גדולה מאוד, והחזון שלי הוא שאנשים שנעקצים וסובלים כל כך ימצאו מרפא במרפאות של רופאי העור, שהשיטה תופץ, תקבל אישור כמובן על ידי משרד הבריאות והגופים המוסמכים, וסוף סוף יהיה מזור לאנשים שנעקצים.